מעבדה לייצור נשק שמצאנו פה באל מועזי. קלאצ'ים, מטיורים, כל החלקים הרלוונטיים של הקלאצ', ממש בונים אותם פה. אפשר לראות פה רגע את כל הג'ג הזה. פה אפשר לראות גם מתחם של ייצור אולי כל מיני מטענים במרחב. אפשר לראות פה את המחרטה היפה הזאת שמכינה את המרעומים שנמצאים פה. מתחם לימוד של הגה, אפשר לראות פה הרבה עזרי אימון, קלאצ'ים של אימון, כיתה לכל דבר ועניין, כאן יושבים ללמוד, וממש ממש ליד צמוד יש את כל המחרטות לייצור האמל"ח עצמו, מתקן לייצור רקטות קצרות וארוכות טווח ופגזים. אפשר לראות כאן את חדרי האחסון, רקטות ארוכות טווח,